היום אנחנו הולכים לדבר. שוב בסרטון היום, אני מצטערת, אני ממש לא הולכת לדבר על המוצרים, אני אנסה לא לדבר על המוצרים, כי הרבה פעמים קורה שאני לא יכולה ולא להגיד לכם מה אני משתמשת בו. אני אנסה לא להתייחס לזה, אני אנסה להיות מרוכזת בשיחה. אמרתי, אני רוצה לעשות את הסרטון הזה כי אני בטוחה ש... אני לא לבד, אני בטוחה בזה, אני מרגישה לפעמים שכאילו זה רק אני, אבל אני יודעת כשבן אדם עובר עליו משהו, או שכאילו קורה לבן אדם משהו, אנחנו לא הכי מיוחדים בעולם, וכנראה שזה קורה לעוד אנשים. אז אני הולכת להתחיל, ואני מצטערת ממש, כי יהיה רעש ברקע בסרטון הזה, אבל... honestly, הגעתי למקום שכאילו כבר לא באמת אכפת לי. אמרתי לכם כבר כמה פעמים, בונים בית מעבר לכביש, ממש ברחוב שלי, ממש הבית שממולי, כאילו בונים אותו, הורידו אותו ובונים אותו, וזה הולך להיות כאילו חודשים של רעש, אז אני החלטתי שאני חוזרת ליוטיוב, ושום בניית בית לא הולך לעצור אותי. קודם כל, אני ממש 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 שמחה שחזרתי ליוטיוב, כי אני צוחקת על זה, אבל זה אמיתי, אני אומרת כאילו, אני חוסכת לעצמי 400 שקל בשבוע על פסיכולוג, כי אני חזרתי ליוטיוב. זה כאילו חצי בצחוק וחצי אמת, כי כשאני פורקת אליכם, כשאני משתפת, זה עוזר לי לשתף, זה עוזר לי לפרוק. ובמקום לעשות את זה לפסיכולוג, שאמת, הייתי פסיכולוגית הרבה זמן, אתם יודעים את זה, וכאילו לא ממש הרגשתי שזה עשה לי טוב. ההפך, אני הרגשתי דווקא שהתהליך הזה עשה לי ממש לא טוב, וגרם לי כזה להתחיל לחשוב על דברים מהעבר שלי והילדות שלי, שכאילו, מה זה לא היה בא לי, כאילו תמיד מנסים לחבר את כאילו למצוא משהו שקשור מהילדות למשהו שאתה חווה עכשיו, וכאילו, אני לא חושבת שכל דבר יש קשר. אחד הדברים הראשונים שאני אמרתי לפסיכולוגית זה, רגע, little drop. אני רק אגיד שזה מייקאפ סירום פאונדיישן של דנסה מיירקס, אומייגאד, ממש ממש טוב. אז אני הגעתי בעצם ללכת לפסיכולוגית בגלל שהתחלתי להרגיש נורא נורא בודדה, ולא ידעתי לחבר עם זה בגלל הפרסום. כאילו אחד הדברים באמת הראשונים שאמרתי לפסיכולוגית, כאילו שהיא שאלה אותי, אוקיי, כאילו מה הביא אותך, למה באת, פשוט התחלתי להגיד לה שאני מרגישה שאין לי חברות. התחלתי לחשוב, אולי יש בעיה בי, זאת אומרת אולי הבעיה היא אצלי ואני צריכה לעבוד על משהו על עצמי, וככה בעצם הגעתי. ועל הדרך, כבר אתם יודעים איך זה, טיפול פסיכולוגי באמת לוקח אותך לכל כך הרבה כיוונים, ואת מגלה על עצמך מלא מלא דברים, ופתאום גולשים ומדברים על נושאים אחרים. אני יכולה להגיד לכם שזה לא... כאילו, המטרה של לשם מה, לשם כאילו... ככה אומרים לשם מה? לא, I don't know what to say. המטרה שבשבילה כאילו הגעתי לפסיכולוגית, לא באמת הצלחתי לפתור את זה. ולכן אני עדיין יושבת פה אחרי שנים ורוצה לדבר איתכם על זה. אני מסוג האנשים שבילדות שלי היו לי מלא חברים, מלא, מלא חברים וחברות. כשהייתי ממש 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 צעירה, כאילו נגיד ביסודי, אז תמיד היה לי כאילו את החבורה של הבנות שהיינו נורא נורא מגובשות כאילו בכיתה, כאילו היינו כזה, לא יודעת, 5-6-7 בנות שהיינו ממש מגובשות. אבל כאילו אני, בגלל שגם תמיד הייתי בקטע של ספורט, תמיד גם הייתי מאוד מאוד קרובה לבנים. וככל שהתבגרתי, אחד הדברים שקרו לי בחיים זה שאנחנו נאלצנו לעבור לעיר אחרת כשאני הייתי בת 12-13, משהו כזה. זה היה כזה בסוף כיתה ז', זו תקופה מאוד קשה, זה גיל מאוד מאוד קשה לילדה לעזוב את כל מה שהיא מכירה, את הבית שלה, את העיר שלה, את כל החברים שהיא הכירה מהיום שהיא נולדה, ואת כל התא באמת קרוב הזה אליה, ופשוט לעבור לעיר אחרת ולנסות לייצר חיים חדשים וחברים וזה. בשנה הזאת שאני עברתי לטורונטו, בעצם עברתי מעיר אחרת לטורונטו, אני יכולה להגיד שתכלס בשנה הזאת לא ממש היו לי חברים. הכחשתי את זה ופשוט לא יודעת, אני לא יודעת איך להסביר את זה. זה כאילו לא גרמתי לעצמי לשקוע לתוך זה, גם תמיד אמרתי, לא משנה, זה כולה שנה אחת, וכאילו שנה הבאה אני אעבור לבית ספר תיכון חדש ואני אפגוש מלא אנשים חדשים וכזה, ויהיה בסדר, כבר אני אסבול שנה. ואז באמת שעברתי לתיכון, הצלחתי כזה להחליף את כל הסביבה שלי עוד פעם,
ויצרתי חברויות, ואפילו הייתה לי חברה אחת שהיא הייתה הכי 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 טובה שלי, והיינו הכי הכי קרובות ועשינו הכל הכל ביחד, עד שחוויתי ממנה בגידה מאוד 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 רצינית בתיכון בגלל חבר שלה. סיפור ארוך ארוך, לא בא לי להיכנס לזה, אבל זה קרה בכיתה י' א', זאת אומרת מ-ט' ל-י' א' היינו ממש החברות הכי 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 טובות, ואז היא עשתה משהו שממש לא הצלחתי לסלוח לה, ומאותו רגע הפסקתי לדבר איתה, הייתי ממש קשה. כאילו, בוא נגיד ככה, למדתי דרך הסיפור הזה שאם מישהו כאילו בוגד באימון שלי, זה כאילו אני חותכת אותו לתמיד. אני לא הסכמתי לסלוח לה אף פעם, וזהו, פשוט חתכתי אותה מהחיים שלי. ואחר כך היה לי מאוד מאוד קשה להתחבר שוב לבנות. כי הרגשתי שחוויתי בגידה מאוד גדולה מחברה הכי הכי טובה שלי. וככה כבר לקראת סוף התיכון ובאוניברסיטה מצאתי את עצמי מתחברת יותר ויותר לבנים. תמיד הרגשתי שהרבה יותר קל עם בנים, הם כאילו פשוטים, הפסיכולוגיה שלהם פשוטה, אין כאילו את המניפולציות, כאילו הכל מאוד כזה straight forward, כאילו it is what it is, ותמיד כזה זה היה איפשהו רדוד ושטחי, המערכת יחסים שלי עם כל החברים הבנים שלי, כי אף פעם, כאילו עם בנים לא יורדים לעומק של השיחה, ברור שיש יוצא מן הכלל, אבל אני יכולה להגיד שבמקרה שלי באמת עם כל הבנים שהייתי חברה שלהם, כאילו זה לא היה שיחות נפש כמו שאת עושה עם חברה טובה. אבל זה משהו שכאילו אהבתי, שהכל כזה כליל וזורם, ולא הרגשתי שאני כאילו שמה את עצמי כנראה באיזשהו מקום שאולי אני עלולה להיפגע. ככה מצאתי את עצמי באמת בסביבה של מלא מלא בנים, עושה מלא מלא כיף, מלא מלא טיולים, היינו עושים קמפינג, היינו רואים ביחד משחקים של ספורט, כאילו כליל. ואז מצאתי את עצמי עוד פעם, כאילו באוניברסיטה צריכה לפגוש אנשים חדשים, ויצאתי לאוניברסיטה כאילו רחוק מהבית, בגיל 17 כבר גרתי בדירה עם שותפות כאילו במעונות. לא שזה קשור לסיפור, אבל גרתי עם 5 בנות ממוצא הודי, הדת שלהם היה איסלאם, אבל הם היו ממוצא הודי וכולם נולדו באפריקה. גם מבחינת כאילו רקע וכזה, באנו מעולמות נורא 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 שונים. מצאתי את עצמי כאילו עם מלא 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 מכרים, אבל לא חברה אחת באמת טובה. היו לי מלא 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 מכרים, ותמיד שהלכתי כל מקום הכרתי את כולם וצחוקים ומסיבות וזה, אבל חברות אמיתית אמיתית, בכל מקום שהייתי תמיד היה לי כזה אולי אחד. רגע, זה נראה מספיק טוב, אני כאילו מרגישה שאני לא מספיק מורכזת על האיפור, בוא נעשה עוד קצת קונסילר. ואז אתם יודעים, אני החלטתי לעלות לארץ, ותמיד שמעתי, כאילו הגעתי לעשות צבא, ותמיד שמעתי על זה שכאילו בצבא נורא נורא מתחברים, ושם זה כאילו החברות לחיים. מצאתי את עצמי, אמנם היום בתור אישה בוגרת יותר, בת 37, זה נראה לי מצחיק, אבל באותה תקופה אני הייתי בת 21, הייתי כבר אחרי תואר, ומצאתי את עצמי לא ממש ממש מתחברת לבנות, בנות ה-18, שכאילו הרגע יצאו מתיכון, והם איתי, עכשיו שוב, הייתי חברה של כולם, אהבתי את כולם, הכל היה בסדר, תמיד הייתי כאילו בעניינים, אבל לא מצאתי כאילו את החברה האחת הזאת, שאני ארגיש שהיא חברה לכל החיים. היו שתי חברות מהקורס מקים, שעד היום אנחנו בקשר, ואני מאוד מאוד אוהבת אותן, אבל החיים לקחו אותנו כאילו כל אחת כזה לכיוון אחר, ואתם יודעים, גם נורא נורא קשה לשמור על קשר. כשעשיתי תואר שני ברייכמן, אז גם שם כאילו היו כמה בנות שכזה התחברתי אליהם, אבל לא הצלחתי להגיע לאיזושהי קרבה מסוימת שכאילו שמרתי איתם על קשר אחרי הלימודים. באמת כל מקום שאני הולכת בחיים אני מרגישה שאני לא מצליחה לייצר חיבור אמיתי, אמיתי עמוק עם מישהי. אני כן יכולה להגיד לכם שאחד החברים הכי טובים שלי היום, אתם יודעים את זה, זה אייל חג'בי, שהוא, אנחנו הכרנו דרך העבודה, בעצם הוא עשה לי סטיילינג, והיום הוא גם הסטייליסט שלי, אבל הוא באמת הפך להיות חבר נפש, ואני משתפת איתו הכל, ואני חולה עליו, באמת, אני מתה עליו, אבל אני יכולה להגיד, באמת, עד היום, אין לי כאילו את החברה האחת הזאת שאני מספרת הכל. כשהתחלתי ביוטיוב, אז לאט לאט היו עוד בנות שגם היו ביוטיוב, ואני הייתי בטוחה שכולנו נהיה החברות הכי טובות, ממש, הייתי בטוחה בזה בגלל שאמרתי, אין עוד אנשים כאילו בעולם שמבינים מה שעובר עלינו. אז שוב, אז היינו כאילו קבוצה מאוד מאוד קטנה של נשים שעשו את זה בארץ, והייתי בטוחה שכולנו נהיה חברות הכי טובות, ועם חלק כאילו באמת הייתי חברה לתקופה, אבל מכל מיני סיבות, כל אחת עם סיבה אחרת, זה לא כזה הרזיק מעמד.
והגעתי למקום שכאילו גם בתוך התעשייה שלי אני לא סומכת על אנשים, אני לא נפתחת יותר לאנשים, ואני חושבת שבתעשייה שלי זה עוד מובן, זאת אומרת שם אני לא שואלת את עצמי כל כך את השאלות של למה, כי במקומות עבודה אין מה לעשות, בסוף זה מקום עבודה, יש פוליטיקות ודברים כאלה בכל מקום עבודה, ואני בטוחה שגם אצלכם בעבודה שלכם יש חברות שהן באמת וחברות שכאילו שומרים על אש קטנה מה שנקרא, שאת עדיין נזהרת מה את מספרת לה ומה לא, כי את לא יודעת אם את לגמרי יכולה לסמוך עליה, אין מה לעשות, זה החיים. ווואלה, מה אני אגיד לכם? זה כאילו, זה מבאס. זה ממש ממש מבאס. ואני מרגישה שככל שאני עולה בשנים, נהיה יותר ויותר קשה לייצר חברות אמיתית, כי אני מרגישה, אז וואו, זה הולך לשמוע רע, זה הולך לשמוע הכי רע בעולם, אני הולכת להגיד את זה, כי עכשיו אתם הפסיכולוג, אז אסור לכם לשפוט. אני ממש מרגישה שכאילו, I don't have a lot in common עם הרבה נשים. אני פוגשת נשים שהן אחלה והן חמודות וזה, אבל מרגישה שהרבה פעמים כאילו נתקע לי הנושא לשיחה. אני אחת שכאילו, וואלה, לא בא לי כל היום לשבת ולדבר כאילו על הילדים שלי ועל הגן ועל זה. אני לא אחת שאוהבת לשבת ולדבר על שופינג, להגיד לכם את האמת. כאילו אפשר קצת בשביל הכיף, אבל אני לא אחת שכל היום תדבר על שופינג. ואם אני נפגשת עם חברה, דבר אחרון שאני רוצה לעשות עם חברה זה כזה ללכת לשופינג. אני מאוד אוהבת כאילו, וואי זה ישמע כאילו אני הכי מתפלצנת על עצמי עכשיו. אבל אני אוהבת לנהל שיחות עמוקות, אינטלקטואליות, על באמת על אקטואליה, על פוליטיקה, על היסטוריה, על דברים כאלה. ואני כאילו, אני מוצא שנורא נורא קשה לי למצוא נשים עם אותם תחומי עניין כמוני. ומנגד, כאילו עם כל האקטואליה הזאת, עם כל הכבוד, אני גם אחת שאוהבת כאילו כן, לדבר על איפור ולדבר על אופנה ולדבר על כאילו לפעמים גם דברים הכי רדודים וכאלה. קשה לי למצוא, אני אומרת לכם את האמת, נשים שהן כמוני. ואולי זה פשוט כי אני לא מסתובבת בסביבות הנכונות, אולי הבעיה היא אצלי, אולי אני לא מספיק פותחת את עצמי בשביל לקבל חברויות כאלה. כי יש גם עניין כזה שכאילו כדי לקבל חברות, את צריכה להיות פתוחה לחברות. כמובן שאני יודעת שאני עברתי שנים כאילו מאוד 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 עסוקות, מאוד עמוסות, וזה אחד הדברים שבאמת הפריע לדבר הזה, כי הרבה פעמים נגיד חברות באמת היו רוצות נגיד לצאת או לעשות משהו או להיפגש, ותמיד כזה שמתי את זה בסוף סדרי עדיפויות שלי. העסק שלי דרש ממני כל כך הרבה, העבודה שלי, באמת בשנים הראשונות אני בגדול הייתי עושה את זה 24/7, כל היום היה סביב העבודה. הפכתי להיות אימא, אז כל זמן שלא היה על עבודה אז היה זמן לילדים, וכאילו אתם יודעים יש לי 4 ילדים, זה דורש ממני זמן, ובמיוחד שהם באמת קטנים, אז את קמה בלילות, את עובדת, כאילו יש לך תינוק שמעיר אותך כל לילה, כל לילה, אז מגיע 9 בלילה, לא בא לך לצאת למסעדה, את רוצה ללכת לישון. ומצד שני את אומרת, אבל אני, אם אני לא אצא, כאילו לא יהיה לי חיים, צריך לצאת. ומצאתי את עצמי גם הרבה פעמים, כאילו מוותרת על עבודה בשביל להיפגש עם חברות באמצע היום, כי לא היה לי כוח לעשות את זה בלילה. אבל באיזשהו שלב, כאילו, מה שנקרא, that wasn't sustainable either. לא יכלתי להמשיך כל היום לשבת בבתי קפה ולהיפגש עם חברות באמצע היום, כי צריך לעבוד. קיצור, אני ממש ממש מתקשה עם כל הנושא הזה, ומאוד קשה לי לפגוש אנשים חדשים, כי שוב, ככל שאנחנו מתבגרות, אז זה נהיה יותר ויותר קשה, כי איפה מכירים אנשים? ובאמת, בתעשייה שלי, כאילו, אני אמיתי, אני לא סומכת על אף אחד, כאילו, נורא קשה לי להתחבר ולסמוך ולהיפתח. מה נעשה בעיניים היום? God knows, מרוב שאני מדברת. זה סרטון, אגב, מאוד מאוד מפחיד בשבילי. אני אשכרה יושבת כאן ולא עושה פילטרים על איך אני מדברת, אני מדברת הכי הכי מהלב, ואני כאילו מפחדת שאולי אתם הכי שופטים אותי ואומרים לי כאילו, אוי, מה את בוכה? או לא רק מה את בוכה, אבל גם בקטע של it's your own fault. כאילו, אני יודעת שבטח הרבה מכם יושבות בבית ואומרות, זה באשמתך, רע שלי, כאילו, כל הזמן קפצת ממסגרת למסגרת, את שמת את העבודה שלך ואת הילדים כאילו מעל הסדרי העדיפויות של חברות, אז כאילו, מה את מצפה? אז ברור שלא יהיו לו חברות. אז, yeah, I hear you, I can read your thoughts. ולא משנה כמה אני אומרת את זה לאנשים, כאילו, אני הרבה פעמים אומרת לאנשים מראש, תקשיבו, אם אני לא חוזרת אלייך, זה לא בגלל שאני לא רוצה או לא מעוניינת, זה אולי ברח לי מהראש, אולי הייתי עסוקה וזה. אבל עדיין אנשים נעלבים, ואני יכולה להבין אותם, אני לא מאשימה אותם, הכי לא,
כי אתה מרגיש כאילו אם הייתי באמת באמת חשובה לה, אז היא הייתה מתקשרת, היא הייתה זוכרת. אמיתי, אני פשוט ממש ממש גורה בזה, אבל אני חושבת שהבעיה שלי זה פחות כאילו מהמקום הזה, ויותר באמת מהמקום של אני פשוט לא מעוניינת לייצר חברות עם רוב האנשים שאני מכירה. Oh my god, that sounds so bad. אני נשמעת כמו סנובית, אני יודעת. I am saying it like it is today. אני חושבת שזה צד שלי שאולי עוד לא פתחתי. הצד הזה של הלבד. אני הרבה הרבה לבד. זה כנראה אחד הסיבות, אמיתי עכשיו אני אמרת, שאני כל כך אוהבת את היוטיוב וכאילו כל כך התחברתי לזה. כי זה משהו שמצד אחד אני עושה לבד, מצד שני אני מרגישה שיש לי המון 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 חברות כאילו מהרשת, כאילו איפשהו אתם מספקות לי כנראה איזשהו צורך. יש פסיכולוגים שצופים בי? אשמח שתגיבו לי. אני מוצאת את עצמי לפעמים כן פוגשת מישהי שאני אומרת, היא מישהי שכאילו, אני יכולה לראות איך אנחנו יכולות להיות חברות טובות. כאילו, she's my type, מה שנקרא. ואז אני מוצאת את עצמי כאילו מתפדחת לנסות לייצר או לחזק קשר. אני לא יודעת אם זה משהו שכאילו כולנו חוות, או אולי אני, כי כאילו, בגלל שאני כן דמות מוכרת, אולי אני מרגישה לפעמים שיש לי איזשהו פסון כזה שאני צריכה לשמור. למרות שאני לא חושבת שאני אחת כזאת, אני חושבת שיחסית, באמת, אני משתדלת להיות הכי כזה עם רגליים על הקרקע ולהזכיר לעצמי כל הזמן, like, כולנו בני אדם, and like, it doesn't really matter if you're famous or not, like, who gives a shit, ממש. ומצד שני, אבל כן, הרבה פעמים אני חוששת ממערכות יחסים כאלה, הרבה פעמים אני מרגישה שאנשים אולי רק רוצים להיות בקרבתי בגלל שאני מוכרת. אז זה גם כאילו תסביך שאני אוכלת עם עצמי. ושוב, אני מדברת עכשיו כאילו מהמקום שלי, אבל אני בטוחה שכל כך הרבה נשים שצופות בי עכשיו יכולות להזדהות עם חלק ממה שאני אומרת. כי אני יודעת שאני לא לבד, אני יודעת שבמיוחד נגיד נשים שהן אחרי לידה מרגישות כזה לבד, או שאין להן חברות כאילו באותו ראש כרגע. אני כאילו, אני בכל החופשות לידה שלי, לא היו לי חופשות לידה כי תמיד כי הייתי עצמאית, אבל בכל החופשות לידה שלי באמת ברחתי ליצירה של יוטיוב, כי לא היה לי מי לבלות בבתי קפה בחופשת לידה. True story. אין ספק שאני חושבת שהפער התרבותי גם משחק פה איזשהו עניין. אני בטוחה שזה שאני כאילו קנדית, איפשהו מפריע לנשים ישראליות להתחבר אליי, או שאני אתחבר אליהם. אני בטוחה בזה. בפעמים שאני מדברים על נושאים ואין לי מושג על מה הם מדברים, מדברים על כזה סלבים של פעם, אני לא יודעת מי הם. אני בטוחה שזה כאילו בכל גיל אפשר לחוות את זה, אבל אני לא יודעת למה, ויש לי תחושה שזה משהו שככה חווים במיוחד, כאילו בשנות ה-30, תחילת, אמצע, סוף, whatever, בשנות ה-30. כי זה גם נשמע לי הגיוני, כי זה כאילו תקופה כזאת שנשים באמת יותר מרוכזות, או על קריירה, או על משפחה, ואז באמת נוצר הפרש, כאילו כבר אמרתי את זה פעם אחת באחד הסרטונים שלי, שכאילו נהיה איזשהו פער בין החברות הרווקות שלי לבין החברות עם הילדים, כי זה כזה, מן הסתם מי שאין לה ילדים הרבה יותר פנויה, ואולי מה שהיא רוצה לעשות, כאילו, כמו שאמרתי, כאילו, מי שיש לה ילדים רוצה ללכת לישון. מה עשיתי לגבה? למה הרמתי אותה כל כך? אני עכשיו באמת באיזשהו שלב בחיים שלי שהרבה פעמים החברים, מה אני עושה לגבות שלי ממש? נסגר איתך, טוב, תכף ננקה את הכל, אבל הגזמתי קצת עם הגבה. קשה לדבר ולהיות מרוכזת גם על זה, ולא להיות מרוכזת על הגבה. אורי מורי, that's a heck of a brow. Wow, I hope this video isn't like a downer video. מרגיש לי ששיממתי אתכם למוות. תכננתי לשים את סופיה על השפתיים, אבל עכשיו לא בא לי. בוא נעשה ברז'יט, ברז'יט לא עשיתי המון זמן. אני הולכת לשלב את ברז'יט נראה לי עם העיפרון הזה שלי למקיאז' רד הוט, אני אעשה מין סוג של גרדיאנט לשפתיים. פעם לא אהבתי על ברז'יט על עצמי, אבל פתאום היום I'm loving it. בטח אתם מבינות שזה סרטון שלא הכי פשוט בשבילי לצלם ולעלות לאינטרנט, אז אם אתם מעריכות את הכנות שלי
אני אשמח ללייק. אוקיי, במקום אייליינר אני לוקחת את העיפרון הזה של איל מקיאז' השחור, נעשה טייטליין. יאללה, look so much better. אוקיי, זה הדבר הקטן הזה שכאילו הייתי צריכה. טוב, זה יהיה הכל להיום. אני אשמח ממש לדעת מה דעתכם על הסרטון, או סוג סרטון כזה, אם נהנתם, אם זה היה לכם ארוך וחופר. האמת, זה סרטון שכמו שאמרתי, כאילו קצת מלחיץ אותי להעלות אותו לאינטרנט, אז be kind in the comments, please. זהו, שיהיה לכולם המשך יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא. Love you guys.